היי, שלום לכולם. המון שנים רציתי לטפל לעצמי באמת בשיניים ולשנות קצת את המראה וקצת להרגיש יותר פתוח בחיוך שלי. היו לי לא מעט קטרים ישנים בשיניים וגם שיניים צהובות. ואחרי חיפושים ובדיקה גם בארץ בכל מיני מקומות, איכשהו הגעתי לאסף עם מישהי שעשתה בארץ. עקבתי אחרי אסף כבר במשך כמה חודשים, ראיתי עבודות, יצא לי לדבר עם מטופלים אחרים, ואחרי התייעצות גם עם אשתי, אז באמת קיבלתי את הערכים ממנה גם ללכת על התהליך הזה. הגעתי למרפאה, באמת מקום מדהים, לא מרגיש בכלל כמו מרפאה. הכל פה מסודר, נקי, מקום מאוד קלאסי אפשר להגיד. הרופאים פה מדהימים, באמת ברמה מאוד גבוהה. אני הייתי אצל הרופאה, והיא מאוד פדנטית ופרפקציוניסטית. התהליך לקח בערך כשבוע ימים. סך הכל התוצאה מדברת בעד עצמה. עבודה מדהימה, נקייה, אסתטית. אני אהבתי, אני מקווה גם מי שראה אז הוא אהב. זהו.